ויקי, חברי משפחת הכלה שהם מעין משפחה שנייה. עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים. ורחובות העיר ימלאו, ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. סוס תסיס ותגל הקרב, בקיבוץ בניה נתחה, במהרה בשמחה. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. אמן. לברכה שישית, אני מזמינה את רותם ושריאל, חבריהם של תמר ואילון. ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. שמח תשמח רעים אהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני, משמח חתן וכלה. אמן. לברכה שביעית, אני מזמינה את גל ואלעזר, אחותו של החתן ואחיה התאום של הכלה. שמחה גדולה הלילה! ועשה מדברק העדן, וערבתה כגן אדוני, ששון ושמחה ימצא בה, תודה וכל זמרה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר מלך ששון ושמחה, כאן וכאן, אשר ששון ושמחה, חתן וכלה. גילה אינה פיצה וחברה ואחלה ושלום ולב, אשר ברא ששון ושמחה, ששון ושמחה, חתן וכלה. גילה אינה פיצה וחברה, אהבה ואחלה ושלום ולב, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה. גילה רינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו יישמע בהרי יהודה וחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל צלו חתנים מחופתם ונערים בשתי נגינתם. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים משתי נגינתם. ברוך אתה אדוני, משמח החתן עם הכלה. לברכה שמינית, אני מתכבדת להזמין את סבתא יפה, סבתו של החתן. ברכה זו הינה עיבוד של ברכה שמקורה בסידור של רב עמרם גאון מהמאה התשיעית, המאחלת כי בזכות שמחת החיבור בין החתן והכלה הללו, יזכו כל עם ישראל ברוב שמחות ובשורות טובות.
ביום הזה בירושלים. תרבנה שמחות בישראל ותנוסנה הנחות. תרבנה בשורות טובות בישראל. תרבנה ישועות ותרבנה נחמות. תרבה אהבה ותרבה ברכה. תרבה גילה ותרבה גיסה. ירבה הוד, ירבה ועד, תרבה זכות. ירבה חתן בישראל, ירבו ימים טובים בישראל. תרבה כלה בישראל, יצליחו חתן וכלה, ישמחו שניהם זה עם זו, ויאלצו שניהם זו עם זה. ישמח חתן בכלה, וכלה תשמח בחתן. ברוך אתה, משמח חתן בכלה, וכלה בחתן. אמן. נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו. אם אשכחך ירושלים תשכחני, אם אשכחך